אנחנו אומרים בתפילה, ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מאיפה לקוח הביטוי הזה? זה מהדברים שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, השם אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. מה אומר להם? לאמור, פקוד פקדתי אתכם ותעשו לכם בארץ מצרים. גם אנחנו מזכירים את המילים האלה בהקשר לזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני אבניהם, זאת אומרת על הגאולה של עם ישראל. כי השם הזה, אלוקי אבותיכם, אלוקי, למה זה קשור לגאולה? כי בא לומר, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, שאלוקים קראת להם ברית, הם אבא שלנו. רחל זה אימא שלנו, לאה זה אימא שלנו, רבקה, כל האימהות, זאת אומרת, הברית שלהם קשורה אלינו. לכן אנחנו אומרים, אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אלוקינו ואלוקי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, זה אנחנו. יהי רצון במהרה בימינו, אמן.